אי סביר וברוכים הבאים לעוד פרק של פורשים בסיפר איך מספר 142 חג שמח אבירה נוחנה מה נשמע חג שבועות שמח אכלת גבינות? אכלתי מלא. איך אני לא אוהב את הגבינות האלה. נימד כבר לא לא לבשר. טוב, זה לא, לא חג אהוב עליי דווקא שבועות. לא אני יודע אתה יותר בקטע של לבבות ושיפודים. פסטות ו... פתאום באים לי קיש מה זה הדברים האלה? ממציאים דברים. תביאו לי אל האש מה עזבו אותי קוסקוס משהו מה הדברים <laughs> האלה עזב אותי. פחות בשבילי אבל היה נחמד. איך עבר השבוע? היה טוב אתה יודע, חזרתי כן. בתחילת שבוע אחרי נופש נופש פעיל בצרפת. וחזרתי מטבריה עיר הקודש, העירו אותנו אזעקות בבוקר. כן, נגיע גם לטבריה אחרי אם בכלל לא זוכר מתי היה בכלל במהלך המלחמה הזאת. אבל הכל בסדר הכל יורט. והנה אנחנו פה. עם המצב הזה שלא נגמר. כן מה זה שיחת לביא? אה, עשיתי מ... לך, עשית לך פריויו. עשית לי פריויו זה נכון. שמחנו לפני כמה ימים שחזרו ארבעה חטופים זה היה מאוד מאוד רגע סופר מרגש אני אדבר איתך עוד מעט קצת על הנבחרת שלנו אנחנו כן אנחנו נדבר על זה עוד רגע באותו יום באמת במשחק האחרון שלנו באותו יום הצלחנו 4-0 מיד אחר כך הודיעו לנו שארבעה חטופים חזרו הייתה שמחה גדולה אתה יודע שמחות קטנות כאלה שיש לנו שחוזרים כמה חטופים כאילו אתה יודע זה השמחה שלנו בחיים בימים האלה זה השמחה הכי גדולה שלנו נכון נכון. כי הכל מתגמד לא משנה מה אתה עושה בסופו של דבר שאתה רואה את הילדה חוזרת הביתה לאבא שלה שאמא שלה בבית חולים והמצב גם ככה. על הפנים. לגמרי. זה האושר הכי קטן שאבא יכול לקבל. אנחנו רוצים עוד לצערנו זה גם גובה חיים של כוחות הביטחון שלנו אבל כן כן הלוואי ויהיו עוד צמחות כאלה. הלוואי הלוואי. אתה רוצה לדבר על מה שהולך להיות היום? <coughs> <coughs> מה יש לנו בתפריט <coughs> יורו <coughs> בדרך? אה, מור רכס האחד והיחיד <coughs> האיש שלנו. יכין אותנו ליורו נדבר על כל הנבחרות הפייבוריטיות הנבחרות הגדולות השמות הגדולים. הוא ידבר על איטליה גם שלו? על זה, גם קצת על איטליה ושני. שלו, שלך, <laughs> אתה יודע, על כמה נבחרות מפתיעות ויהיה מעניין, על שחקנים מעניינים, קצת על קופה, אמריקה, עוד פעם ארגנטינה שלו הזאתי, וכל מיני כאלה, אתה יודע, <laughs> מסי, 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 אלופת עולם, כל מיני כאלה. Uh, מה, מה עוד נעשה? יהיה לנו קצת לנו, uh, כדורסל uh, uh, נעשה כדורגל ישראלי קודם כל נכון. מה זה כדורגל ישראל נבחרת ישראל קיבלה שלישייה נתנה רביעייה נדבר קצת על ההרכבים על השחקנים מי לדעתך כן יהיה מי לא יהיה ככה בקטנה uh, כדורסל ישראלי יש לנו, לנו סדרת גמר מטריפה בין מכבי תל אביב להפועל תל אביב. היה <פולטיב> לנו רק קשה נגד קריאת אתא למרות שהם שק האחרון הם פירקו אותם אבל יופי של סדרה עונה. אדירה של קריית אטה. ושוב אתה? אני אגיד, נגיד את זה כל שנה עד שזה ישתנה, הטמטום הזה של לעשות סדרה של הטוב משלוש בגמר, ובמקום זה טוב מחמש ברבע הגמר, הזוי הדבר הזה... והגמר מה? הזוי, להגמר... טוב להגמר... משלוש. כאילו, זאת אומרת שתיים אפס נגמר. רבע גמר משחקים לא רגע, מעניינים, אבל יפסתי... טוב מחמש. לא לא לא, כן, שנה שעברה, כן. שנה שעברה הסדרת גמר נגמר שלוש שתיים למכבי. לא, שתיים אחת, היה טוב משלוש. דיברנו על זה גם שנה שעברה. אתה צודק, אתה צודק. שהיה טוב מחמש ברבע גמר, נכון. שזה לא מע הטוב משלוש, איפה השכל, אנשים, איפה? לא מצליח להבין את זה. לא יודע. תנו לנו לראות בדבר הזה קצת יותר. חוץ מזה, אני אתן לך כמה שער ירקות שלנו. לא, לא, זה לא שער ירקות, זה שער הענפים. שער ענפים? נכון, שער ירקות זה בתקופת הפגנות. נדבר על הזוכים באורלנד גרוס, שוויון טק בנשים, אל קרס שלך בגברים. נדבר על שניים מהענף שאנחנו אוהבים, הפורמולה. שהופכים להיות החזקים ביותר נוריס סיים שני וסטאפן ראשון מתחיל להרגיש כאילו זה הקרב כן נכון זה כבר לא בלעדי לא לא קורה פה משהו. אה, נסיים בסוף בהימורים החבר שלנו שלח אה, מהוואטסאפ את ה... את כל התופינים של לו, את שלו ואת האירועים שלו. להביא את ההזדמנות להגיד לו מזל טוב, התארס, נכון. וואו, לבת זוגו נכון, האהובה נכון. שרון. נכון. אז אנחנו מאחלים להם מזל טוב כמובן. מברוק, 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 אח שלנו היקר, ואנחנו נראה אותך כמובן בפרקים הבאים. כן. אה, ואנחנו נעשה שיא שבועי. יאללה. אז אנחנו קודם כל נתחיל באיזה משהו קטנצ'יק, אה, נדבר קודם כל על הנבחרת שלך, אופה. שלכם. אה, יצאתם לצרפת, לטורניר, אה, בוא בוא נדבר על זה קצת אה, התחלתם לא כל כך טוב אה, המשכתם לא כל כך טוב אבל סיימתם יפה מאוד נכון משחקי דירוג והיה כמה ניצחונות. כבשת גם לא מעט שערים ממן עשה כמה שערים ושער אחד פשוט יוצא דופן באמת אחד השערים היותר יפים שיצא לי לראות. לשחקן יוצא דופן. הוא שחקן נהדר אין ספק. אה, מה שקרה לכם נגד סקוטלנד זה לא זה לא עובר לי עדיין בראש גם לי לא אתה באמת <laughs> שזה <laughs> לא עובר לי בראש מה שקרה שם לא עובר לי בראש. אני זוכר אני הסתובבתי. לעשות כמה דברים, ופתאום פאק נהיה מ-3.0. משוגע. שמע, כל הטורניר הזה, אפשר לקרוא לו רכבת הרים אחת גדולה. התחלנו באמת, קודם כל, מעבר לזה, חוויה מדהימה. באמת, פעם ראשונה שאני בטורניר כזה. אירוח? פשוט מדהים. זה הרגשה עילאית, אתה... אתה יודע, כל הטקסים וכל הרשמיות, ושאתה עולה למגרש, ויש קצת קהל ביציעים, והמנונים, ו... זה באמת הרגשה שהיא עילאית. כל יום אתה יודע שישה משחקים היינו שם ובאמת התחלנו אה, די צולע גם ספורטיבית וגם מה שקרה מסביב כמובן שזה היה הכותרת פה שבגללה יותר נחשפו לנבחרת העניין עם טורקיה החרפה עם טורקיה הביזיון שהיה עם טורקיה באמת אני יכול להגיד לך מי שהיה שם על המגרש אה, לא חששתם אה, היה... לחייכם אה, לא להגיד, צריך להגיד חשש לחיים זה קצת מוגזם וזה בעיקר בזכות זה שהייתה לנו הבטחה צמודה שהגיעה מהארץ פלוס. כל הסידורים שעשו עם ההבטחה המקומית/משטרה בשביל שנרגיש כמה שיותר בטוחים, אבל עדיין כשיש לך 700-800 אוהדים טורקיים, אתה יודע, משולהבים, עם דגלי פלסטין וקריאות נגד ישראל וקללות וזריקה של חפצים וכולי, ומעבר לחוסר כבוד הספורטיבי של השחקנים, שאפילו חשבנו לפחות הם ירו קצת אנושיות, לא לחצו ידיים, הסתובבו עם הגב בהמנון. וגם eh, במהלך המשחק קיללו אותנו וזרקו מילים. השחקנים גם עצמם? גם השחקנים, גם המאמן שלהם מראש אמר eh, רוצחי הילדים האלה בואו נרסק אותם אמרו דברים באמת eh, מגעילים. לא נתן לכם ככה איזה... נבחרת eh, מגעילה, אנשים. למשחק עצמו להיכנס בהם ולשחק חזק? תראה... או אני... שזה... אולי הרתיע ובגלל זה גם שיחקתם פחות טוב אני בטוח אני בטוח שהיה לזה השלכות תראה אני יכול להגיד לך שחקנים שאולי קצת חששו גם אני אני למשל מאלה שדווקא ראיתי זה נתן לי מוטיבציה זה נתן דרייב שאתה שומע את כל החולמות האלה ביציעים אני יודע מהאנשים שהיו קרובים ושהיו על המגרש ששיחקו שדווקא אהבו את העניין הזה עם הקהל זה נתן לך אדרנלין נכון הפסדנו 6-0 לטורקיה. אבל uh, זה הפסד שגם זכו זה הפסד שזכו גם בחרת מטורפת. בקלות הם זכו. Uh, אמנם על 6-0 קשה להגיד את זה כי אנחנו ווינרים uh, ורוצים לנצח אבל תקשיב זה נבחרת באמת עזוב את הפן הגועל נפש בצד כדורגל זה פלייסטיישן זה לשחק מול uh, שחקנים שהם כמו שתי רגליים פשוט מדהים ועוד יצאנו בזול אפשר להגיד 6-0 נבחרות אחרות קיבלו מהם שם 12 ו10. בחצי גמר גם הם ניצחו 6-0, זאת אומרת, זה נבחרת שרצתה להפקיע, אני חושב שמרוב שהם רצו, אתה יודע, לפרק אותנו בגלל היחסים מעבר לכדורגל, זה פחות הלך להם. החמיצו המון, וחייב להגיד, השוער שלנו, אור הרשקוביץ, בשפה שלנו, בכינוי ג'ינג'י, נתן הצגה של נאדר. שוערות בשער. הוא היה נהדר, הוא היה פשוט נהדר. אני לא מבין איך הוא לא קיבל את שוער הטורניר, גם נגד אירלנד הוא עצר פנדל והיה אדיר. כי שוער הטורניר הולך לקבוצות שיגעו יותר רחוק ברור אבל כל החרפה הזו שהייתה עם טורקיה זה באמת אני חייב להגיד גם לחבר שלנו בכלל כל המשלחת שלנו הנבחרת נהגו בצורה מופתית לא נגררנו לפרובוקציות שלהם עשינו את המקסימום שלנו לא היה שם כמה כאלה קצת חמומי מוח שקצת אנחנו באמת שכולם שמרו על פאסון אתה יודע פה ושם חייכנו לכיוון הקהל לא בתנועות וכאלה להראות להם שאנחנו הכל בסדר מבחינתם אנחנו לא סופרים אתכם. Uh, ואנחנו גם, uh, אתה יודע, גם כל מה שהם עשו, הם עשו את המיצג הזה עם גאזה, שרשמו עם הקביים. אנחנו במשחק הסיום עשינו את זה עם ישראל, עם דגל ישראל, אותו דבר, ככה בשביל לסגור את הפינה הזאת שהייתה פתוחה לנו. ועם הבשורות הטובות שארבעה חטופים חזרו הביתה. נכון, ובסך הכל נגיד, לא הייתה לנו הצלחה בטורניר הזה, סיימנו במקום ה-13, ציפינו ליותר, לי רצינו יותר. אבל המשחק השני מול אירלנד שמה פגע בנו שהפסדנו 2-1. לא הייתם צריכים להפסיד. לאירלנד. לא אני מסכים היינו בדי שווים אליהם. ואחר כך במשחקי דירוג כמו שאמרת מה שקרה לנו מול סקוטלנד זה אחת למיליון קורה דבר כזה באמת מהפך מ-0.3 ל 3 וסיימנו בטעם טוב ניצחנו את יוון אחר כך ניצחנו את בלגיה לפחות שני ניצחונות גם התקדמנו במיקום וגם מבחינת כמות הניצחונות מהיורו הקודם. ואני בטוח שבטורנירים הבאים זה ילך וישתפר, אבל לסגור את זה, חוויה מדהימה, באמת. איזה כיף. כיף לשמוע. גם חוויה פיזית קשה, אבל. קשה מאוד. לשחק יום-יום, יום יום עם קביים, באינטנסיביות כזאת, לא פשוט בכלל, אבל יש משהו בזה שאתה מייצג את המדינה ואתה עם חולצה של הנבחרת, יש לך אדרנלין אקסטרה, מה שבאימונים, אתה יודע, אני כבר אהיה גמור באיזשהו שלב, פה אתה נותן את הכל, והיה כיף. אנשים, תקשיב, היינו עשרה ימים שם, בבית מלון. ביחד, מלוכדים. לא מל יצאנו כמעט מהבית מלון מטעמי אבטחה, וגם מבחינת האינטנסיביות של לתכונן למשחקים. אבל באמת, כל החבר'ה, אתה רואה איזה גיבוש, איזה כיף, כולם, אתה יודע, צוחקים ונהנים, ועושים את זה לחוויה מטורפת. מאחל לכולם לקבל חוויה אני כזו וחלק. אז אני, אני אגיד לך, כל הכבוד לכם, שאפו גדול, <coughs> אתם מייצגים בכבוד אותנו. הלוואי ורק תמריאו עוד ועוד ועוד ועוד. הלוואי וגם באמת תודה לכל האנשים הרבה אנשים מאוד גם שלחו לנו הודעות וגם עשו המון כתבות ופמפמו כן, את כן. זה כי זה חשוב גם להראות את הצד של הנבחרת וגם החשיפה. החשיפה החשיפה מבחינתנו היא ערך עליון בסופו של דבר. לא לשכוח שבפורשים פה פה פמפמנו את זה פה התחלנו את זה. הרמנו, נכון? הרמנו הרמנו את העניין הזה. לגמרי טוב שיא שבועי אתה גם תיתן לזה משהו קטן ואני גם אתן לזה משהו קטן זה קרה. זה שיא שבועי אייטם יצא פה אה? כן זה יצא אייטם טוב זה היה צריך לדבר על זה. אז אתה רוצה אני אמשיך בקטנה? אז יאללה תמשיך. אם אנחנו כבר בכיוון הפראלימפי נקרא לזה אז היה פה גם הישג גדול. אהבתי את ה... כן את הקישור. גיא ששון טניסאי פראלימפי זכה בשבת האחרונה בטורניר גרנצלאם פעם ראשונה שישראלי זוכה בטורניר גדול. בר גרוס. זה היסטוריה באמת כי אף נסיום, אומנם היה לנו את נועם גרשוני שזכה במדליה אולימפית, אבל בגרנד סלאם גיא ששון הוא הראשון שעושה את זה, בדרך לשחייה הוא ניצח את שני המדורגים הראשונים וכמובן הקדיש את השחייה שלו היה לעטוף בדגל ישראל והקדיש את זה לארבעת החטופים, אגב גם באותו יום, נכון, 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 היה מאוד מרגש, אני אישית מכיר את גיא ראיתי אותו כמה פעמים מתאמן. Uh, ברמת גן מי שמאמנת אותו זו פרילנקרי שהיא המאמנת של הנבחרת גם אותי בעבר היא... את... זכיתי להתאמן אצלה באמת הישג גדול ואני מכיר את הבן אדם קצת ואני יודע את התהליך שהוא עבר והוא הגיע לטופ של הטוב באמת שאפו לגיא ששון זה ימשיך uh, אני מאמין ומקווה שכן עוד מעט יש אולימפיאדה כמובן. תותח אמיתי, בין איזה 44. איזה 44, אתה יודע, זה לא בן אדם שיחק טניס ונפצע, גדול, הוא... גדול, קראתה גדול. קראתה לו איזושהי תאונה, ופתאום הוא הגיע לטניס ושיחק אותה בענק. פשוט גאווה. מה יש לך אני להגיד? אני מתנצל שאני קצת הורס אה, שמחות, אבל כשאתם אה, הייתם בצרפת, אה, הייתה פה טררדיה. אה, גיא תימור, אתה שמעת את השם הזה? כן. סגן אלוף ישראל ברכיבת אופניים. נדרס למוות eh, בזמן שהוא היה אמור לטוס באותו לילה לגרנד פרי בצ'כיה על ידי נהג שנהג ללא רישיון המשטרה הכריזה לו לעצור והוא לא עצר ואז התחיל מרדף ובסופו של דבר eh, פגע בגיא. עצוב אחי באמת אני אתה יודע זה דברים שקורים לך את הלב אתה עוד פעם שוב אתה רוצה לחפש אי שבועי, ואיך אתה יכול לחפש סי שבועי שאתה... שומע את הדברים האלה שמרסקים לך את הלב, מרסקים לך את הנשמה, זה אשכרה ילד מתוק, בן 21, שהלך להתאמן קצת, היה צריך לחזור הביתה, לאכול קצת אוכל ובערב לטוס, וכנראה לא יעשה את זה יותר. לא כנראה, לא יעשה את זה יותר, עצוב. לא יעשה את זה יותר, אה, יהי זכרו ברוך. באמת עצוב לשמוע את זה, אתה יודע, מה לעשות, איך אומרים, זה כנראה גורלו של אדם, ונקווה שיהיו בשורות יותר טובות. כן, לגמרי. טוב אבירן אנחנו לקראת היורו וכמו תמיד מי איתנו היום מי? מור רכס האגדי אגדי, אגדי. רואה, הבאנו רואה. אותו לדבר <laughs> על היורו ואולי אפילו נשחיל כמה מילים על הקופה אמריקה מי יודע יאללה מי יודע. אה, מה קורה מור... רכס מה נשמע. וואלה ברוך השם שאני מדבר איתכם לפני טורנירים גדולים זה עושה זה עושה לי מזל טוב אז נמשיך במסורת. יאללה בסדר גמור, תכף אנחנו נדבר גם על המזל הטוב הזה, בעד מי אתה מה אתה רוצה מי הפיבוריטית וכאלה וכאלה אז מה נשמע מה קורה מה העניינים יום שישי מתחיל היורו, ברוך השם, כן מתחיל היורו אותו מתחיל הקופה, דברים טובים לפנינו, בוא נתחיל ככה מהסוף כמו שאומרים פיבוריטיות, אנגליה צרפת יש עוד מישהו על הקנה בעיניך? אני בוא נגיד שאם תסתכלו בסוכנות ההימורים אז זה באמת זה אנגליה צרפת וגם פורטוגל שם די בפרמה מאחרות אני דווקא הולך על מישהי אחרת שזה גרמניה. באתי להגיד נכון, בדיוק ש... היא המארחת. היא המארחת היא, היא לא יודע מרגיש שהיא הנבחרת הכי שלמה. אוקיי גם יש לבית די נוח. כן. ביי די נוח טוני קרוס בשירת הברבור. נכון. יש לנו דברים יפים. אוקיי אז בוא בוא נדבר על אנגליה. פעם אחרונה הפסידו בפנדלים לאיטליה שהיא בעצם המחזיקה האחרונה של היורו שהיא כרגע נראית נבחרת לא מי יודע כמה אנחנו גם נדבר עליה קצת ובכל זאת אנגליה יכולה לעשות את זה הפעם לדעתך? תשמעו אנגליה כל פעם מדברים עליהם שהם יעשו והם יעשו והם יעשו והם, יעשו והם, יעשו והם לא עושים. וסאוטגייט הגדולה שלו שהוא הוא דווקא הוריד את, ה, את הציפיות לפחות לפני טורנירים גדולים זה יפה שאתה אומר סאוטגייט וגדולה. ישמעו כי, כי אנחנו זוכרים <laughs> כל הטורנירים הם היו מגיעים הם היו כבר בתקשורת היו מכתירים אותם והם היו מגיעים לטורניר עצמו עפים ברבע עפים בבתים. מאז שהוא הגיע אנחנו רואים גם גמר ביורו הקודם הביתי נכון גם מקום שלישי במונדיאל ואנחנו רואים שדווקא הציפיות מהם אז בסדר נכון שגם עכשיו הם בין לא, הפיידוריטיות אבל, אבל... אבל הפעם זה אתה יודע יש להם בליגאם וקיין וסאקה ופודן יש להם נבחרת מטורפת. תמיד יש להם נבחרת מטורפת מבחינת שחקנים אני דווקא חושב ש... שהניפויים האחרונים אמנם זה זה לא יפגע בהם מבחינת ה, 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 השחקנים אני אבל זה די שלחם. על גריליש? על גריליש ו, וכמובן על הבלם הטוב בעולם שהם משחקים בארי ב... מגווייר. ארי ב... מגווייר כן ש... שדווקא הוא אני יודע שהוא כבר נהיה גג. ו... ב... והרבה צוחקים עליו אבל מבחינת המשחקים שלו בנבחרת הוא, הוא היה תמיד מנה בטוחה של סאופגייט זה נכון. ו... Mm. כן, אז זה משהו ששני שחקנים כאלה דומיננטיים במיוחד שהם גם היו משפיעים בחדר הלבשה אז זה משהו שיכול להיות די יפגע ב... ברגע האחרון במרקם יכול להיות אבל, אבל... זה לא נראה לי כזה קריטי כי מגווייר באמת לא בכושר מי יודע כמה אנחנו יודעים את זה וגם גרידיש. יש מספיק סכנים טובים בנבחרת אנגליה לא חסר כן אבל אבל אצלו זה יותר העזרה בחדר הלבשה תלכיד. אבל נחיה ונראה באמת יש להם סגל מפלצתי בכל ה... כל העמדות יש להם מאמן שכבר רץ איתם הרבה טורנירים יש להם אה, באמת טוב. סיכויים טובים מאוד הפעם. הם ה... ובוא נלך לנבחרת השנייה שהיא כביכול הכי פייבוריטית. הנבחרת של קיליאן, צרפת, מה בעיקר התקפה של פריז, מה, מה הולכים לראות מהם, שעכשיו הוא בעצם הולך לגרום מדריד. זה בדיוק כמו שאמרת, נבחרת של קיליאן, נכון? אז עם כל, הסג, עם כל הסגל הנוצץ ובאמת המאמן, כמו שאמרנו, כמו שסאופגייט בנה את, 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 את הסגל הזה ורץ איתו כמה שנים, אז גם אנחנו רואים שדשאן זה... מאמן שהיה איתם במונדיאל וביורו והוא מאמן שמכיר אותם מספיק טוב ויש לו נוכחות. אבל בסופו של דבר עם כל הכוכבים ועם כל ה... באמת שחקנים מצוינים שם זה ייפול ויקום על המצב רוח והיכולת של קיאן אל... אמבפה. אני מסכים הוא לגמרי אמור להיות השחקן הכי מוביל שם והכל יקום ויפול עליו. עוד נבחרת שמאוד מעניינת אותי ביורו הזה ולדעתי יכולה לעשות פה טורניר גם גדול זה הנבחרת של בלגיה רק אני כל הזמן שומע בעיות עם המאמן. דווקא בלגיה להבדיל מהנבחרות שדיברנו עליהן עד עכשיו אז בלגיה באמת באה הפעם בלי ציפיות כל פעם היו כבר מכתירים אותם ואומרים דור הזהב. נבחרת נהדרת שחקנים... עדיין. הד... ודווקא בגלל כל הציפיות זה תמיד היה יוצר אצלם לחץ ויוצר ריבים ומחנאות. פעם אנחנו רואים שזה די נפרד של דה בריינה, אין לו את היריב הנצחי אה, קורטואה, שגם זה זה, זה, זה סוג של, אה, אני לא זוכר אף טורניר שהיה השוער הכי טוב בעולם, שפתאום, לא פתאום, שלא מוזמן, ומסיבות כאלה או אחרות. ודווקא בבלגיה אני חושב שהחוסר שה... ציפיות במרכאות זה אולי ייתן להם אה, יכולת סוף סוף לממש את הפוטנציאל כי באמת יש להם נבחרת עם מנהיג אחד עם דה בריינה כמובן ועם שחקנים צעירים ורעבים ולוקאקו שבנבחרת תמיד הוא מספק את הסחורה. ואו פנדה לפחות עד, שמגיע, עד שמגיעים למאני טיים. לכו תדעו גם בלגיה זה הולך להיות סיפור מעניין ביורו הזה. טוב אבירן מסוקרן רוצה שתדבר איתו קצת על איטליה אלופת אירופה הנבחרת שלו. האמת שגם אתה יודע מעניין אותי לשמוע מה רכס חושב על זה כי נכון שהם גם לא פבורטים ביורו הקודם וזה אחורה בכדורגל האיטלקי על אף שיש הצלחות כאלה ואחרות של קבוצות אבל. אין כאילו עומק של שחקנים אתה רואה שחקנים שהם על הנייר די בינוניים איפה התפספס פה אתה יודע הדור הזה. זה... איפה התפספס? אני חושב שזה לא התפספס כי דבר ראשון קודם כל יש כלל תסתכלו לאורך כל ההיסטוריה גם במונדיאל ב-94 וגם במונדיאל ב-82 וגם אפילו ביורו הקודם שמזלזלים באיטלקים. הם יפתיעו אותך. וזה לא משנה, הסגל שחקנים והאיכות. זה באיטליה בעיקר אטלקיד, וכן, יש שחקנים שבאמת, ש... גם וראטי וגם אינסיניה, שאני מניח שאם הם היו ממשיכים בליגות הבכירות, הם בהחלט יכלו להיות פקטור משמעותי, אבל די פרשו לפנסיות, ודווקא שזה סגל פחות מוכר, ו... באמת, אני מניח שאם נשאל את רוב האוהדים בעולם על השחקנים של איטליה, הם לא יהיו בשמינייה ש... של הפייבוריטיות. אבל זה סגל מאוד מלוכד, וזה מאמן שדי יודע להוציא מים מהסלע. ראינו את ספלטים בקבוצה כמו נפולי שלא לקחה אליפות 30 שנה. והוא פתאום מחיה את אוסי מן וכברתסכליה והבלם הקוריאני. אז דווקא איטליה אני יודע שאני משוחד אבל אבל דווקא איטליה אני... יותר מהמשוחדים פה. פה... כן, פה אני משוחד אבל אני מקווה שאני לא יאכל את הכובע. איטליה איטליה תדבר חזק ביום הזה. רכס, אנחנו אתה... אנחנו לפני הלפני האייטם שלך דיברנו על זה. את זה. אנחנו אנחנו זוכרים אנחנו זוכרים לפני כן דיברנו לפני האייטם הזה על היורו שמתחיל ביום שישי ודיברנו על האווירה לפני היורו שכאילו אין כזה אווירה של יורו כאילו זה מרגיש אולי בגלל המצב שאנחנו נכנסנו אליו בשמונה תשעה עשרה חודשים האחרונים המצב הנוראי שהמדינה שלנו נמצאת ובכלל בכללי כאילו יש פחות אווירה של יורו. <אף> אני לא יודע, כמו, כמו שאתה אומר, זה, זה מאוד משפיע. <אף> אתם יודעים, אני עובד בזה, וכבר חודשיים אני חי את היורו, וגם אני מרגיש כמוכם, אין מה לעשות, המצב המחורבן במדינה שלנו משפיע על הכל. אבל אני מניח שבתמונה הכוללת, שזה במולדת כדורגל כמו גרמניה, אז יש שם קרנבל כמו שהרבה זמן לא ראינו. כי באמת אני לא זוכר טורניר מארח, שהמארחת שלו באמת הייתה מולדת כדורגל. לא, לא קטר שהיא לא מולדת כדורגל ולא היורו המפוזר שבסדר היה את אנגליה אבל זה, זה די היה יורו נייד ב... כן, כן, ביורו מיד. הקודם. ועכשיו שכל היורו מתרכז בגרמניה ואנחנו מכירים את הצבע שם של האוהדים ואת המתקנים. אז יכול להיות שאנחנו נרגיש את זה פחות פה אבל זה הולכת להיות חוויה אדירה עבור חובבי הכדורגל. חוץ מה... ומי יודע זה גם ייתן לנו כמה רגעים של אסקפיזם. לגמרי, ברור. מהמצב פה. כן, זה אין מה לעשות, זו תקופה, תקופה גדולה של כדורו. אני מקווה באמת שאתה יודע שזה יתחיל באמת, אז אנחנו ניכנס לתוך זה, וזה יזכיר לנו אולי ימים של פעם שהיינו יותר מתרגשים, אני לפחות, מטורניר כזה. מור, דבר איתנו קצת על הבית שאותי הכי מעניין דווקא, דיברנו הבית על... הבית של ה... הולנד וצרפת, לא? דיברנו על צרפת, אבל דווקא אני רוצה לדבר איתך, כי ראיתי גם כתבה של מור על השחקן הגיאורגי מקוצד. מורת מקוצד. לא לא מקבוצה איך קוראים לו חלוץ של מצ אני חושב שאתה כתבת או, או מישהו כתב עליו איזה שהיא לא, כתבה לא, זה אם אני לא טועה אה, וינסנט מערוץ הספורט 아, יכול להיות ראיתי איזה כתבה מאוד יפה אבל זה הבית שמעניין אותי מלבד פורטוגל שהיא אחת הפיבורטיות שתכף תגיד לנו כמה מילים עליה אבל פה המקום השני למשל נראה לי מאוד פתוח גם טורקיה גם גיאורגיה וגם צ'כיה זה נבחרות באותה רמה פלוס מינוס או שאני טועה. <ש> כן, כן, זה כל הנבחרות האלה, זה נבחרות ש... שבוא נגיד שהיורו זה טורניר שכיף לגלות את הנבחרות האלה. זה, זה לא כמו מונדיאל שפתאום יש לנו נבחרות מאפריקה וממרכז אמריקה שאנחנו פחות מכירים. פה אנחנו יודעים מה אנחנו הולכים לקבל, אבל דווקא הנבחרות האלה שפתאום יש לנו כבר אצליה וטורקיה שיש, גם מאמן איטלקי שיודע לתת לכישרונות שלו לפרוח, וגם... באמת שחקנים מפתיעים וצ'כיה עם פטריק שיק זה הולך להיות נראה לי הבית הכי הכי <אחי> צמוד אולי אבל מתחת לפורטוגל. אז אז חוץ מהנבחרות האלה באמת במאבק על המקום השני תן לנו כמה מילים על אחת הפייבורטיות על פורטוגל רונלדו וחבריו. אז אם עד עכשיו הייתי בוא נגיד נביא נביא ורוד לנבחרות שדיברנו דווקא בגזרה הפורטוגלית אני די נביא זעם. אני לא רואה, ש... לא רואה, לא רואה את ה... באמת מבחינת כישרון אין מה לדבר, זה הסגל הכי מוכשר ביורו, יותר מצרפת, יותר מאנגליה, אבל... מי uh, אלה הכישרונות האלה? לא... אבל מי? ג'או פליס? Uh, ברונו פרננדס? Uh, כמובן uh, רפאל לאו? רפאל רפא לאו זה, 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 זה השחקן שאם הוא תופס לך יום, אז זה השחקן הכי טוב בעולם כיום. Uh, ו, ואני... אתם תראו את זה ביורו, זה שחקן שאם... ש... נותנים לו לחייך. מודה נושא פה פרצוף כשאתה אומר את זה. <laughs> <laughs> הוא, הוא כנראה פחות עוקב על הליגה האיטלקית, אבל זה שחקן ש, שאם יתנו לו, לו את החיוך, אם יתנו לו את העושר הזה, אז הוא באמת יעשה דברים שאתם לא רגילים. הבעיה שבפורטוגל אנחנו רואים מאמן שהוא די קיבל את אותה גברת בשינוי אדרת. הוא היה במרטינס כמובן, הוא היה בבלגיה. וקיבל uh, שלל של כוכבים, וזה היה נראה אצלו מגדל בבל. מפוזר, מפוזר. זה... מפוזר, וכמובן שיש את קריסטיאנו רונלדו, שאין מה לעשות, קריסטיאנו רונלדו הוא אחד השחקנים הטובים בכל הזמנים, ו ואי אפשר לזלזל בו, אבל אנחנו מכירים את הרעב שבו, וזה מתבטא לטוב ולרע. ואתם יודעים, הוא עכשיו מגיע בגיל 40, ב ב אחרי שנתיים בליגה, באל-נאצר. ואני די צופה בוא נגיד בלאגן בחדר ההלבשה יחליפו אותו דקה 90 פתאום לא יפתח זה זה דברים ש... שדי רגישים ואין שם המאמן באמת עם סמכות כזה ש... שידע לעשות לזה סדר. תראי, אבל אבל שוב אתה, אתה חושב שהוא יפתח? זו הנבואה שלי. אתה חושב שהוא יפתח? בדיוק זה בדיוק מה שבאתי לשאול. אני... אני לא, אני חושב שייתנו לו כן את הלפתוח במשחק הראשון כזה, שני, אבל שיגיעו לשלבים היותר קריטיים אז זה לא יעבוד. אז מי, גונזלו רמוש? כן. אה, עדיף את רונלדו. וגם רפאל לאו הם עדיפים עליו מפתינת כושר כיום. רפאל לאו זה בטוח. מה עם נבחרת הולנד? נבחרת הולנד זה, זה, זה מלכוד כי יש להם סגל טוב מאוד. יש להם סגל טוב, אבל דבר ראשון פרנקי דה יונג שהוא הכוכב שלהם ברגע האחרון מחוץ לטורניר ודווקא מהבחינה הזו אני חושב שצ'אבי סימונס הולך לדבר חזק ביורו הזה כי, כי די שרקן. ייתנו לו את המושכות והוא מגיע אחרי עונה מצוינת. ו... אבל הולנדן, אנחנו, אנחנו ראינו אותם גם במונדיאל האחרון, ש, שפתאום הם כזה נגד אה, ארגנטינה במשחק שם, אתה לא יודע מה לצפות, 90 דקות הם לא משחקים ו, ופתאום בחמש דקות אה, נותנים לך הברקות שברזיל לא מסוגלת לתת. עם הולנד תמיד זה, זה צל"ש או טרש. הולך להיות מעניין איתם. טוב אנחנו äh, עברנו בגדול באמת על כל הנבחרות הגדולות תן לנו <מתי> ככה להעין. משהו שאנחנו מה <מתי> שנקרא תחדש לנו נבחרת נבחרת שמעניינת אותך מאוד שיכולה להפתיע ולעשות פה איזה משהו גדול בטורניר הזה. וואו טוב נבחרת מעניינת אני לא יודע אם הם מעניינים אבל דווקא נבחרות כמו סלובקיה סלובקיה נכון אתם לא תמצאו שם יותר מדי. שחקנים נוצצים, אבל יש שם את מר קמצ'יק הנצחי, שאומנם הוא כבר לא משחק, זה הטורניר הגדול שהוא לא משחק, אבל הוא בנה את הנבחרת הזו בצלמו. הוא הביא את קלצונה, שהיה עוזר מאמן בנפולי, והם משחקים כדורגל מאוד נפוליטני, מאוד כזה, אתם יודעים, חזק וכישרוני, ו... נלך גם על משהו בלקני יותר, שזה אלבניה. נכון, הם בבית המוות ואף אחד לא נותן להם סיכוי, אבל uh, בצוות המקצועי שם, בנו שם משהו יפה. Uh, וגם אלבניה, אני הולך על משהו, יפתיעו שם בב, בבית המוות, לא יודע אם יעלו, אבל יעשו שם צרות לא, לאיטליה, ספרד וקרואטיה. לא חסר צרות לאיטליה, אתה מביא לנו זה, גם זה, את אלבניה? זה... שמע אם אלבניה עולה כבר... בבית כזה זה מטורף. ואם כבר אמרנו, הזכרנו נסחרת שאני חושב שלא מספיק נותנים לה סיכוי, זו ספרד. נכון זה לא הספרד ש... שלקחה את היורו והמונדיאל ואז עוד פעם את היורו, אבל המאמן שם דלה פואנטה זה מאמן שמכיר את השחקנים שם 80% מהסגל, הוא לקח איתם גם אליפות אירופה עד גיל 17, גם אליפות אירופה עד גיל 19. וראינו שהוא מוותר באמת על כוכבים גדולים מברצלונה וריאל ו ויש תלכיד של, של כל ספרד אבל זה תלכיד שהוא בנה זה תלכיד שהוא מכיר זה שחקנים שהוא גידל וגם על ספרד אני אתה עולך, רואה סיכוי לספרד להגיע עד הסוף <עד> אני אני רואה סיכוי דווקא על ספרד אני רואה סיכוי גדול. וואלה. אז אם כבר אתה בניחוח ספרדי. Uh, מתחיל עוד טורניר גדול uh, שבוע אחרי uh, קופה אמריקה אתה רוצה שנחליף yeah. נחליף כמה מילים על, ה, על הטורניר הנהדר הזה. אני בדיוק עכשיו פה עם גיפי שהוא קנה כרטיסים למשחק האחרון של ארגנטינה בשלב הבתים נגד פרו אז אני לא מקנה פה, לא מקנה בו בכלל. מה אפשר להגיד זה טורניר שהעולם יזכה לראות עוד פעם את מסי. מסי שבא בלי לחץ. לדעתי ברזיל פבריתית בקטע משוגע בעיניי בטורניר הזה היא פשוט נבחרת הרבה יותר טובה מכולם. אני לא מסכים איתך אתה לא יכול לזלזל באלופת העולם עם כל הכבוד לברזיל וגם יש שם את אורוגוואי שמרסלו ביט. אלופת העולם בסדר כן נכון אני לא אלופת העולם אני לא מזלזל בפנדלים שנתנו להם בלי הפסקה אני לא... עזוב אנחנו נתחיל לרים כל פעם כמו בדרך לגן. אבל אי אפשר לזלזל באלופת העולם ואי אפשר לזלזל בטלקיד שרץ כל כך הרבה שנים וכן ברזיל אני מסכים איתך יש את ויניסיוס ורודריגו אבל בטורניר הזה בקופה אמריקה. הכל יכול להיות. תגיד... במיוחד עם ביאלסה של אורוגוואי. הזכרת את... דיברנו על ברזיל, מילה, אנדריק הזה הצעיר, יכול להיות משהו גדול, או שזה הרבה רעש וצלצולים של ילד בהתחלה? גם, גם מנימאר עשו פלא בגיל 17, ונכון ש... אי אפשר לזלזל בנבחרת שלו ומה שהוא עשה בברצלונה. הוא באמת היה פלא, אבל... אבל אתם יודעים... <laughs> מה זה? הוא באמת היה פלא, הוא שחקן נפלא, פשוט... פחות uh... מקצוען. כן, בדיוק. שחקן שחק... נפלא, אבל זה כבר שיחה ארוכה, ועם ו... ו... הרבה דעות, הוא יכל לממש הרבה יותר מהפוטנציאל <laughs> שלו. וכן, הנדריק ב... בתחילת הדרך, וזו התחלה מאוד נוצצת, אבל אתם יודעים, ימים יגידו. וטורניר הקופה זה באמת המדרגה הראשונה שהוא צריך לעלות בדרך לפסגה. טוב אז אנחנו אז אנחנו נזמין אותך גם לפרק ספיישל שנעשה על נאמר נעשה אותו בתאריך של היום הולדת של אחותו. חייב. כן, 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 כן. ב, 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 נעלה אותו לייב. הוא לא יכול הוא לא יכול בזמן הזה. כראוי. טוב אז אמרת, <laughs> לנו, <laughs> אמרת לנו אמרת לנו גרמניה לוקחת היורו. <laughs> לא, אנחנו נשאל אותו עכשיו 아, אבל זה כבר התחלתם עם זה לא, לא הוא, הוא התחיל אבל הוא לא, הוא לא היה סגור על עצמו אז אוקיי. אני אשאל אותך הלב שלו אומר איטליה אבל מה אתה חושב באמת מור אז, אז כבר ענו אני, אני חושב שגרמניה תחגוג, אה, תחגוג בבית. מעניין ו... ואתם... ו... וקופה אמריקה מה? קופה אמריקה וואו אה אין אה, מה אה... לעשות בחיים. אה... תהיה רומנטי תגידו אורוגוואי. <laughs> <laughs> אני אבל יאללה אורוגוואי אורוגוואי של ביאלסה. יאללה הפלתי אותך. סתם לא זה לא זה לא יהיה. אני אני אתם יודעים מה אני הולך על תואר ללאו. יאללה ארגנטינה לא יקרה. כן. בסדר מור אנחנו בסדר, אנחנו בשלב שאפשר לחלום עוד. כן תמיד. טוב הוצאנו אותך שם ארוחה עמך כל המשפחה שם סביבך אז יאללה תחזור אליהם נשחרר אותך ונגיד לך חג שמח ותודה ש... פינית קצת זמן בשבילנו כמו תמיד בכיף בכיף, בכיף. ויאללה תה... מור. מור, אוהבים נעשו מאוד. תעשו לי את המזל כמו תמיד אנחנו נעשה שבא. לך <laughs> תודה שהיית איתנו יאללה נתראה בדרך לגן <laughs> <laughs> ביי מור <laughs> ביי נתראות. ממשיכים נבחרת ישראל היה לנו שני משחקים נגד uh, הונגריה ונגד בלרוס. קיבלנו 3-0 מהונגריה וניצחנו 4-0 את בלארוס. קצת תובנות, ראית משהו? או שזה עדיין מוקדם? זה לא... שמע, את המשחק של הונגריה לא ראיתי את כולו, ראיתי רק תקציר ושמעתי בעיקר. רוב הדיבורים אומרים שזה היה 30 דקות הכי גרועות של נבחרת שראו פה אנשים אי פעם. רוצה לדבר קצת על ההרכב, רס שלמה, אופמייסטר, עופרי ארד, גרופר, שמיר. נטע לביא, קימדה, בריבו, דן ביטון. מתוך ה-11 האלה, בואו תיקח את גלאזר ודסה, אולי נטע, לא, נטע לביא גם, חוץ מזה, כל השאר זה לא שחקנים שהיו בהרכב. לא יהיו בהרכב, אני לא מבין גם מה המטרה. כי מצד אחד, אפשר להגיד שזה משחק ידידות, ואולי זה זמן טוב לשלב עוד שחקנים ולראות מה הם שווים, אולי לבנות עליהם הלאה. מצד שני, Uh, אני חושב שיש פה קצת uh, זילות בלהיות שחקן נבחרת זה שאתה מזמין עכשיו כל שחקן זה קצת מוריד מהערך של להיות שחקן נבחרת אני חושב עם כל הכבוד למי שהזכרת כל הליגיונרים האלה הופמייסטר ועופרי ארד וכאלה הם לא שחקנים שהם שווים פה אפילו קבוצת צמרת בליגת העל. ואני לא חושב שמגיע להם מקום בהרכב יכולים להיות בסגל אבל לפתוח איתם במשחק גם אם זה ידידות קצת מוגזם. הנבחרת נראתה אני ראיתי את התקציר המורחב של סדר, המשחק. בסדר לא היה פה את כל ה... אתה יודע, היו פה הרבה שחקנים שלא, אני לא יודע מה הסיבות אני מבין שחלק רצו קצת עוד לנוח אחרי סוף עונה נכון נכון זה בסדר אני מקבל אבל היה פה משהו קיצוני זאת אומרת זה לקחת הרכב שונה לגמרי כאילו להביא לפה 11. שאולי שניים שלושה באמת ישחקו כמו שאמרת כל השאר לא קשורים לכלום. הנה אני אשים עוד פעם בסוגריים טייב בריבו, שפתח גם במשחק הזה. לא, המשחק... לא, יהיו פה שחקנים מהנבחרת. אתה, ש... ראית, את המשחק... שחק... אתה לא. ראית את המשחק? לא. אה גם אתה לא ראית. לא לא, לא יצא לי אנחנו לראות. אנחנו ניזונים ממה שאמרו ואני מניח שאנשים לא אמרו את זה סתם. לא יצא לי לראות ראיתי קטעים וגם במשחק שלי ראיתי קצת. אה... אבל אתה יודע מה גם משחק ידידות לא משנה. אנחנו מכירים את השחקנים האלה, אתה היית, אתה, אתה מזכיר אותם כל שבוע פה בפינת טיגונרי. זה שחקנים שאמורים לפתוח בנבחרת ישראל? שמע, עוד פעם, ההרכב הוא לא היה הרכב טוב, אני אמרתי, כמו שאמרתי, פרט לשחקן כזה או אחר, שניים, שלושה, ארבעה שחקנים, יהיו פה עוד כמה שחקנים שיהיו בסגל, אבל ברמת העקרון זה לא ההרכב שתקבל בנבחרת ישראל. ברור שלא. זה לא ההרכב שתקבל. אז אני אומר, למה לא ללכת... אז אתה אומר בשביל מה? לא, אני אומר, נכון, קודם כל מי שהולך לאולימפיאד אמרו לא מזמינים אותו לא מבין מה הקשר בין שני הדברים באמת מה הקשר, זה עוד חודש, חודש חודש וחצי. וחצי מה הקשר בין אם היית רוצה שון גולדברג או לא משנה את מי שנמצא שם מה, מה זה קשור אחד לשני תירוץ לא מובן בעיניי לא לא שחקנים אחרים שרצו לנוח אני מקבל אבל פה רן בן שמעון למרות שהטורניר הקרוב באמת אין לו לא מה למכור מבחינת הצלחה אבל. בוא נבנה את השלד עכשיו אם אתה עולה עם שחקנים בידיעה שהם ברור שהם לא יהיו חלק מהסגל בעתיד אולי זה לא כל כך ברור אז בשביל והוא צריך באמת בונה עליהם? מה צריך אותם מה הוא בונה על עופרי ארד נו עזוב באמת הוא בונה על אופמייסטר, למה אופמייסטר כשהיה פה בארץ היה פה איזה שחקן על שלקחו אותו חטפו אותו לאירופה הוא כמעט ירד ליגה בקבוצה בפולין נו עזוב אלה לא שחקנים שישחקו פה ולדעתי זה הזדמנות להריץ. את השחקנים שכן אתה תבנה עליהם לא על אלה מובנים מאליו ישחקו כמו סולומון או אוסקר גלוך וכאלה זה בסדר אבל שחקנים שכן אתה בונה עליהם תביא אותם גם למשחקי הידידות האלה מה קרה שבעה ימים שבוע תביא אותם תבנה כבר עליהם את השלד אני מסכים זה היה צריך לראות טיפה אחרת במשחק השני ישראל ניצחה 4-0 את בלרוס, עם הרכב טיפ טיפה שונה עם גיא מלמד חלוץ במקום טייב אריבו. <אצוין> אליאל פרץ שהוא גם ליגיונר הוא שחקן לא רע בכלל לא רע בכלל. רנדל שמעון מחזיק ממנו גם בקפריסין. גם דל ביטון פתח באותו משחק, רמזי ספורי שיחק, גורדנה פתח, נחמיאס בלם של מכבי תל גם פתח ביחד עם ראש שלמה. בסדר אבל שוב גם פה אני לא רואה פה עכשיו את כל ה-11 זה שחקנים שהם שחקני הרכב. נכון נכון. אבל, <אבל, <אבל> שלושה, ארבעה. אבל זה ארבע... קצת יותר טוב ממה שפתח מול הונגריה. זה בטוח. זה <אז> יותר טוב. וצריך גם להגיד שבלארוס זה לא ברמה של הונגריה, בוודאי, הונגריה כן? היא נבחרת ברמה גבוהה, כן, בייחוד מולנו, בלארוס זה נבחרת ואנחנו נראות את זה גם ב... ביורו, שמתחיל עוד כמה נכון, ימים, נכון, את סובוס סאלי וחבריו, אז מצד אחד אני חושב שהשלוש אפס לא באמת מייצג על הנבחרת, מצד שני גם הארבע אפס 0 שניצחנו את בלארוס, גם הוא לא מייצג באמת על היכולת של הנבחרת, צריך לתת את, את הזמן לרן בן שמעון, אני מקווה באמת שהוא למד מהמשחק הזה מול הונגריה ולא יעשה פה המצאות אלא ינסה באמת להביא גם תוצאות ראויות וכדורגל ראוי כי הבנתי זה היה ביזיון החצי שעה הראשונה הזאת נגד כן, הונגריה. כן, אנחנו לא צריכים להגיע למצב כזה ואנחנו כמובן נותנים לו את הזמן כי הייתה תמימות דעים די גדולה שאם זה לא ברק בכר אז לתת לרן בן שמעון נכון בוא ניתן לו את הזמן ונקווה שהוא יביא לו לו את הזמן, לנו תוצאות. ניתן לו עוד הרבה יותר מהזמן כי כמו שאמרת בטורניר הקרוב מה יהיה. נכון אבל מה עדיין, מה יהיה? אבל עדיין לא לעשות המצאות. תריץ משהו בשביל שתבנה עליו לטורניר הבא הבא. אוקיי oh, okay, בסדר אני איתך. אתה רוצה להתקדם? יאללה כדורסל? כדורסל. טוב אצלנו סדרת כבר כמו שנה שעברה. מכבי תל אביב, הפועל תל אביב, מכבי עשתה את זה יותר בקלות 2-0 על הפועל ירושלים. הפועל תל אביב קצת עלה קשה, הייתה בפיגור 1-0 נגד קריית אתא ואז עשתה שני נצרונות נהדרים, משחק אחרון 183 משהו כזה אם אני לא טועה. Uh, משחק נהדר של הפוליטי והמשחק האחרון, הוא פשוט ברמה אחת מעל, אפילו שתיים. Uh, מה אנחנו הולכים לראות בסדרה הזאתי? <פולט>... יש פה יתרון, עדיין עם כל הכבוד, מכבי נקודה. גם מבחינת הסגל, גם ביתיות כמובן, שהיא מארחת, תארח את שני המשחקים, מתוך שלושה אם זה יגיע לעטוב משלוש. מכבי כמובן היא פייבוריטית. המשחק הראשון ביום חמישי. ביום חמישי השני במוצ"ש אם אני לא טועה והשלישי אם יהיה זה יהיה ביום שני זה מאוד צפוף כל כן, יומיים כן. משחק. מכבי כמובן עם הסגל שלה היא פייבוריטית בהתמודדות הזאת גם שנה שעברה הפועל אביב אמרנו שהיא יכולה לעשות צרות והיא עשתה צרות בטח, גם הפעם אני חושב שהפועל אביב יכולה לתת uh, פייט טוב אבל היא צריכה באמת כל השחקנים שלה בפורמה אדירה. איבדה אמנם את ג'ון הולנד שהוא לא כזה שחקן אה, בכיר לא אצלה היה? שחקן לא אבל בכלל. זה עוד לא שחקן לרוטציה נכון. הוא שבר את הכף יד הוא סיים את העונה אייזאה מיילס שבא במהלך העונה ונפצע משהו בראש לא בטוח אם הוא יהיה כשיר לסדרה אבל כמובן שבעיקר אנחנו שמים פה נקרא לזה על השלושה שחקנים החשובים אחד זה מנפורד. שהוא ה-go to guy בסופו של דבר לגמרי פורד. הוא אמור להיות הקלעי שתיים, תומר גינה שעשה בכלל עונה מצויינת עוד עונה מצויינת עוד עונה גינה בדיוק גם עונה שעברה הוא היה נבחר גם לחמישיית העונה בצדק גמור טוב מאוד. והשלישי שאני מכניס פה שמאוד חשוב זה ג'יילן הורד. כי הורד התחיל את העונה בצורה פנטסטית אבל מאוד ירד נפצע במהלך העונה ירד קצת וגם לא שיחק בכל המשחקים לא נרשם. אבל הוא נראה יותר טוב משחקים אחרונים ופה כשיש לך את סורקין ואת אה, ריברו אה, כי ניבו לא בטוח שישחק וגם בולדווין לא בטוח אבל שני גבוהים של מכבי הפועל חייבת את אה, ג'יילן הורד בכושר סי להתמודד מולם זה לדעתי השלישייה פה שתהיה פקטור של הפועל תל אביב מי עוד? אה, חוץ מזה כמובן. בר תימור שהוא מאוד חשוב בקו האחורי וגם השחקן שהם הביאו את אני רציתי להגיד מקודם את השם אני שכחתי נו לא דסטי האנס יש להם את האנס הקלעי שהגיע תכף נזכר בבחור שני אבל הוא גם הרכז שהגיע טיילר אניס. טיילר אניס. הוא גם מאוד חשוב שהוא יהיה בכושר עדיין עם זאת אני רק אספר שהוא לא הסתכל הוא פשוט זכר כן פתאום נפל כי האנס והאנס בלבל אותי. אבל uh, הכי חשוב בסופו של דבר הכל תלוי במכבי אם מכבי תבוא בפורמה אם בכלל יתקבל את בולדווין יש סיכוי שהוא ישחק הבנתי יכול להיות יכול להיות לא בטוח uh, כמובן אם זה יוסיף להם המון גם אם הוא ישחק מעט דקות שלא זה בליגה שלנו זה זה מטורף uh, אני חושב שמכבי תל אביב היא זו שפייבוריטית פה אתה רואה את זה אחרת אתה חושב אחרת. Uh, תשמע זה סדרה לא פשוטה אני בטוח שיהיה משחקים מאוד מאוד טובים אבל אני חושב שמכבי בסופו של דבר תהיה לו ואם זה לא 2-0 זה 2-1 אתה יודע יהיה, יהיה פה עניין יהיה פה עניין זה לא יהיה חד, חד משמעי זאת הכוונה. שנה uh, שעברה זה לא הצליח עם פרנקו עכשיו דדס שעומד על הקרבן. שנה שעברה אם אני לא טועה בגמר זה נגמר 2-1 לא כמו שאמרתי בהתחלה כן. 2-1 למכבי. 2-1. Uh, אני, אני חושב שגם השנה יהיה אותו דבר. יהיה משחק שלישי אני מאמין. אנחנו מחכים זה מה שאפשר להגיד שזה מה רואה, שרצינו אני רואה לפי הפרצופים שלך אני מבין שזה יהיה 2-0 לא לא אני מאוד מאמין בהפועל תל אביב דיברנו עליה גם במהלך העונה שהיא היא, פי, אז אני אשאל ש... אותך היא להיות יכולה להיות, להיות אלופה? רצינית. היא יכולה להיות אלופה? בוודאי שהיא יכולה. בטח שהיא יכולה שהיא היא בוצעה נהדרת. יש לה סגל מצוין ולדעתי יש לה גם מאמן טוב דדס פה הוכיח את עצמו בחולון מאמן מצוין לא סתם לקחו אותו כעוזר אחר כך של טודיס. מאמן טוב עם כל הטירוף שלו ועם הפועל שהיא. באמת תעשה את הקפיצת מדרגה הזאת ותצליח לתת פה משחקים גדולים. יכולה להיות לנו סדרה באמת טובה כי אני חושב שהשנה אני לא זוכר שהיה קבוצה. אבל כשאתה אומר סדרה ואני, יש לי רק שלושה משחקים במקסימום זה מבאס לא אותי. דיברנו על זה שזה צריך להיות טוב מחמש ולא טוב משלוש יש אנשים אה, במנהלת או באיגוד מי שמחליט על זה שכנראה אפשר להגיד שמוח זה לא החוליה הכי חזקה שלהם שהם החליטו על דבר כזה באמת טיפשי. ש... לא ברור לי איך החליטו על הדבר הזה, ושוב נגיד, אמרנו את זה שנה שעברה וזה לא השתנה, תפסיקו עם הדבר הזה שנה הבאה, תעשו את זה הטוב מחמש, תעשו הפוך, רבע גמר הטוב משלוש, מי זה מעניין? אחד נגד שמונה, מי זה מעניין? אחד נגד שתיים. בסופו של דבר קיבלנו פה את המקום הראשון והשני נגד בליגה. נגד המקום השני, בדיוק. תן לנו מזה חמישה משחקים. נכון. נקווה שזה ישתנה, אבל תהיה לנו סדרה נהדרת, ואתה לא יודע, יכול להיות שהפועל תעשה את זה. רוצה לפרגן טיפה לקריית אתא שעשתה עונה נפלאה מאמן העונה של שרון אברהמי חד וחלק היה רחוק משחק אחד להפיל פה לגמר עם קבוצה בכלום כסף קבוצה מליגה לאומית שעלתה שהשאיר שהשחקן הכי טוב של העונה הוא עלה איתה מהליגה הלאומית זה לא איזה כוכב פה שמאמין סטיבנס אה, נתנה במה לצעירים בן שרף שהגיעה בן שרף עם עונה נהדרת שהוא פרוספקט אה, גדול פה בארץ. רז אדם, רז אדם עם עונה נהדרת. באמת ישראלים פה נתנו נתנו בראש שאפו לשרון אברהמי ולקריית אתא. אתה יודע וחוץ מזה אפשר גם להזכיר את רמת גן שעשתה עונה סדירה נהדרת. קיבלה בראש מקריית אתא, הפסידה סוויפ לקריית אתא זה הזוי. כן אבל עדיין עשתה עונה יפהפייה שמוליק ברנר ימשיך שם גם בעונה הבאה. הפועל ירושלים אני חושב שלא כל כך אכזבה אותי כי הפועל תל אביב לדעתי קבוצה טובה ממנה. והיא עשתה חצי גמר, זכתה בגביע, סך הכל עונה לא רע בכלל. לגמרי, יונ... לא היה לנו ציפיות גדולות. יונתן אלון אגב יהיה גם המאמן שלה בשנה הבאה, הוא כבר לא יהיה המנהל הספורטיבי, הוא יהיה רק בעיניך? מאמן... זה טוב בעיניך? אני לא יודע אם הוא כזה מאמן טוב, או שבאמת הצליח לו פה, אתה יודע, איזשהו רצף יפה שהוא עשה של משחקים. כי היה לו רצף מצוין. בל, אבל אין לו היסטוריה כמאמן, אתה לא יודע מה, מה עשה, מה פה, לא, לא יודע, נראה לי שהם הולכים עם ה... הוא מכיר את כולם, מכיר את המערכת, מקסימום אחרי זה חודשיים שלושה נפטר אותו ונביא אולי ג'יקיץ' יחזירו אותו מי יודע. אולי ג'יקיץ'. מה אתה אומר על uh, הסדרה בין אולימפיאקוס לפאנה? אולימפיאקוס uh, מובילה 2-1 על פאנה, עכשיו המשחק באולימפיאקוס, שני משחקים ראשונים ניצחה די בקלות אולימפיאקוס את אלופת אירופה. ואז משחק אחרון רדת את פאנה פתאום חוזרת לעצמה קצת. וואלה אני מאמין שם יכול להיות שם איזה משהו מעניין מה שיהיה משחק חמישי יכול מאוד להיות אם משחק חמישי זה בוואקה נכון זה יכול להיות מאוד מעניין שתי קבוצות צמודות למרות שפנה היא אלופה אבל גם בטורקיה אותו דבר פנרבכצ'ה התחילה עם שתי ניצחונות באנדולו ודווקא בפנרבכצ'ה אנדולו ניצח שם זה שונה זה שתיים שתיים עם הבאזר עם הבאזר ניצח. שמע פנרבכצ'ה למשל הפער יותר גדול למשל בין פנרבכצ'ה אנדולו. לעומת בין אולימפיאקוס לפנטנאייקוס. כן. ונרבחת שקבוצה יותר טובה, אני מאמין שהיא תסגור את זה במשחק הרביעי. ובספרד, ריאל פה קיבלה את מורסיה בגמר. מורסיה בגמר, עברה את, מלאג בחצי. את מלאגה בחצי. בטומת מלאגה, סיימה ראשונה, היא קיבלה מתנה את מורסיה, והיא תסגור את זה כנראה במשחק קרוב ל-3-0. בסדר. שער ירקות, שער ענפים. טניס. בוא, בוא נתחיל בטניס. יאללה. נפרגן ל... נתחיל בנשים? במין היפה? לידיס פרסט יאללה אז uh, שוויון פעם שלישית ברציפות. כן, היא הופכת להיות נדל החמר. של החמר. נדל של החמר. כן כן לגמרי. שמע אין לנו הרבה כאלה ששנה אחר שנה אחר שנה, שנה ש... היא... שבאה מישהי ולוקחת ככה. רמה גבוהה. היא באמת עילוי על החמר בעיקר יש לה היא זכתה ארבע פעמים מתוך חמש פעמים האחרונות. בדיוק ויתרה מזאת היא גם עשתה את זה די בקלות לאורך. Notre כל הסיבוב השני נגיד זה בסיבוב השני הייתה פסע מלהפסיד לנעמי אוסקה שעשתה את הקאמבק שלה נכון הצליחה לנצח אותה בשלוש מערכות זה היה כזה נכון ואז היא שייתה צריך להגיד שגם היריבות בצד השני די עזרו לה זאת אומרת מנעו מן המפגשים עם שחקניות טובות יותר כמו הזרנקה בעיקר מי שעשתה את זה זו פאוליני שהיא פגשה אותה בגמר. היא ניצחה בדרך שם תמיד יש את האחת הזאת שמגיעה משום מקום כן תשמע היא ניצחה גם את ריבקינה אה, בדרך גם את אנדריאבה בחצי גמר ילדת פלא הזאת בת 16 שהיא תהיה גדולה אה, פאוליני מאוד הפתיע, איטלקיה שאף אחד בכלל לא לא בנה אולי לא עולם דורגת בטופ 20 אבל היא לא עכשיו איזה שחקנית שעשתה משהו אתה היית בעד היטלקית כמובן. מעצם היותי בגלל... לא כזה חובב של שוויון טק. זה בגלל השורשים הנפוליטליים ה... שלך? כן, האיטלקיה, נו מה לעשות, אני אוהב איטלקים. <עכשיו> אבל שוויון טק מוכיחה שהיא חזקה מכולן, ולפחות על החמר, בניגוד לכל המישמש הזה שכל פעם מישהי אחרת זוכה, בחמר שוויון טק היא שליטה יחידה לגמרי. ואני מניח שזה יהיה גם בשנים הקרובות כי אתה יודע היא אמנם שנים כבר בסבל היא מאוד צעירה. היא יכולה לקחת את הטורנירים האלה בהמשך בקלות. Ee, חוץ מזה מה אצל אנשים האמת הפתיע אותי רק לא, שסבלנקה זה חייזה... לא הגיעה לגמר בדיוק איפה סבלנקה סבלנקה עפה שם בדיוק הפסידה לאנדריאבה, אם אני לא טועה ברבע גמר או בשמינית גמר. הדרך של שוויונטק הייתה די נוחה, די נוחה, נוחה, נוחה להגיד, לא, כן, לא כן, די נוחה, נוחה נקודה, כן. כן. לא היה לה פה איזה מאץ' מטורף. לא, כל לא. היריבות הגדולות שם נפלו במהלך הדרך, כול... כול... שני. כולל מאיה חדד הדבריאנית שהיום <laughs> לא התעוררה לאזעקות, לא <laughs> לא, אבל היא עפה סיבוב ראשון בכלל, היא לא שרדה אפילו סיבוב אחד, אין אני עושה לה מנחוס, מה אני אעשה. וקוקוגוף איפה סיימה? קוקו גוף בחצי גמר. אה נכון, היא הסידה לשוויונטק נכון, ראיתי זה. חצי גמר זה יפה לקוקובו. חצי קוקו. גמר זה יפה, אבל היא פחות טובה על החמר. נכון, זה פחות ה... גברים. על קרס, הנה, אמרנו היורשת של נדל בנשים, אז היורש של נדל בגברים, על קרס. גרס שלישי שלו. שלישי, שלושה גמרים, זכה שלוש פעמים, חמש מערכות על זוורף, שגם עשה יופי של טורניר. על קרס, שהוא בכושר, בעיקר באמת על החמר. אי אפשר לדעתי קשה מאוד לנצח אותו הוא יש לו אופי יש לו משחק מדהים הוא גם מאוד מאוד אוהבים אותו כן, הוא, מאוד, כן. הוא מאוד ילד טוב כזה והוא מדבר יפה והוא פרגן לסברב ופרגן לנדל. שם גם על הפודיום ולקהל סברב. והוא באמת מנסה עם האנגלית העילגת שלו אתה יודע <laughs> לרצות את הזה שיבינו שהוא ידבר אנגלית ולא ספרדית. אבל מה עם זברב? לא יצליח לעשות איזה טורניר אה, עד שכבר הגיע לגמר? זברב, אתה יודע זה מהחברה האלה של uh, ציציפס, ציציפס כן, וקספרווד כן. וכל אלה שהם נגיעה משם. ליד ליד. אבל אין להם את הקלאס הזה להם. שיש לאלקארס, או לג'וקוביץ' כמובן ואפילו לזינר. אין להם את זה עדיין, ואני גם לא בטוח שיהיה להם איזשהו uh, גרנד סלאם כשיש את אלקארז באזור ועדיין את ג'וקוביץ', והבא אחריהם באמת זה זינר. שהוא גם נהדר. אם כבר איטלקי, שאמרנו, איטלקים פה בטניס נהיו כוח רציני. לגמרי. Uh, אלקארז הוא באמת, uh, אני לא שמתי אותו פייבוריט, בגלל שלפני כן הוא לא כל כך הצליח, הוא חזר מפציעה, אבל כמו נדל, שאתה זוכר, היה מגיע לרולנד גרוס אחרי פציעה, לא שיחק. אבל כשמגיע... מגיע לטורניר מגיע הגדול. מגיע לחמר נותן עליו. בראש והנה הוא מסמן וי על עוד גרנד סלאם עכשיו נשאר לו רק את אוסטרליה בשביל להשלים שחייה בכל הארבע. יאללה. אה, מה עם אה, פורמולה? אה, ורסטאפל אה, ואז נוריס? ניצח האמת שהיה מרוץ משוגע שם בקנדה הרבה גשם עצירות תאונות בלאגן דווקא הפעם הרוויח מזה ורסטאפל כי נוריס כבר פתח עליו פער בדיוק עקף אותו פתח פער ואז הגיע סייפטי קאר. הייתי בטוח שהוא ייקח. האסטרטגיה פה עבדה לרדבול שהכניסה אותו להכניס את הגלגלים ואז הוא יצא ראשון וכבר שייט אבל נוריס שם נוריס כל הזמן שם, זה... נוגס בו ומחפש את ה.. אתה יודע מנסה לקחת לו את המקום הראשון. הפך להיות ה.. כן הוא הפך להיות השני אמנם בדירוג הכללי הוא לא שני כי פתיחת העונה של מקלרן לא הייתה טובה. אבל אנחנו רואים שבמרוצים האחרונים, מי, בש... מי השני סיינס? השני זה לקלר, לקלר אם לקלר, אני נכון, לא לקלר. טועה, אבל גם בקטנה ממש מעט מאוד נקודות מעל נוריס. כן, אבל הפער גדל מברסטפן כי שני הפרארי חרבנו את המרוץ הזה, אחרי ששבוע שעבר במרוץ הקודם במונקו לקלר זכה וסיינס גם היה לפודיום, הפעם שניהם פרשו במרוץ רע מאוד, אה, ראסל היה לא רע ממרצדס, סיים שלישי, הוא זינק ראשון. בפול פוזישן הוא לקח, סיים רק שלישי, המילטון גם היה לא רע, רביעי, פיאסטרי חבר של נוריס למקלרן סיים חמישי. אז בגדול נוריס שם אבל ורסטפן הגדיל את הפער שלו בפסגה. כנראה שהוא יזכה גם הפעם אבל זה כבר לא שליטה בלעדית, אתה כבר לא רואה את השיוטים האלה של החצי דקה ומעלה ביתרון על כולם, כן, כן. זה כבר יותר צמוד, הקבוצות האחרות מצמצמות. זה מוזר אבל, כי זה היה נורא קל שנה שעברה. והשנה זה קצת פחות קל אמנם הוא עדיין בוודאות הוא יזכה והוא ייקח עוד המון וזה ברור שאנחנו יודעים מה יהיה בסוף. אבל אין את השליטה המוחצת הזאת כמו של השעברה. אין אותה כי אפשר להגיד שהקבוצות האחרות צמצמו את הפערים עושים שינויים במהלך העונה זה מה שבאתי להגיד, עושים וזה פה חושבים. עובד להם. כן, זה עובד להם. אה, רדבול גם מן הסתם עושה את השינויים אבל כנראה שהם פחות אה, משמעותיים וגם צריך להגיד שוב לברסטאפל כי תראה את פרס שלא פוגע בכלום. כלום במירוצים, שום דבר שום דבר הוא לא עושה. <אז> אבל <זה יכול> סטאפן הוא נהג גדול והוא שומר על הפסגה הזאת, די בקלות עדיין למרות נוריס עדיין די בקלות יש לו פער של 70 נקודות בצמרת. הוא יזכה עוד פעם אבל לא זה ברור אבל לפחות יש קצת עניין נכון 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 יש קצת עניין אתה כבר לא כזה בטוח ש... שהרמזור נדלק והוא זוכה בוודאות. טוב לפני שנעבור לפינת ההימורים אה, בוסטון תהיה אלופה. בוסטון 2-0 על דאלס היום הסדרה עוברת לטקסס אני רוצה להיות רומנטי ולהגיד לך שדאלס תזכה אבל לפי איך שזה נראה בשני המשחקים לא רואה דונצ'יץ' וקיירי שם מצליחים להחזיק מול הסוללה הזאת של בוסטון לא יחזירו עכשיו בשני משחקים לטובתם הלוואי לא שאני אקום לראות כן אבל הלוואי כי אני רוצה דונצ'יץ' אני חולה על השחקן הזה באמת שהוא מדהים הלוואי אבל קשה די בוסטון כל שנה אומרים זה לא קורה. הפעם היא צריכה לקחת את זה אני חושב שבאמת דלס הגיעה לטופ שלה להיות עם שחקן וחצי להחזיק פה עד הגמר זה הישג גדול מעבר לזה באמת כנראה זה גדול הלוקה. טוב אז בואו נעבור לפינה של הימורים מה אתה מסתכל שם אתה רוצה לראות שהוא אני בודק את ההימורים של אבי הוא שלח לי אותם בוואטסאפ הישר מיוון ביוון גם הוא היה בחול קצת בילה חלסופלקי סופלקי וכאלה. כן? פגש את... גם uh, לביא חי טוב. שמעתי הוא פגש את uh, שחורציאניטיס. שחורציאניטיס. כן. את התמן. את התמן זה טוב. הוא עצמני עכשיו. עשה, <laughs> את, <מניח> עשה <laughs> איתו תמונה. Uh, מה נגיד אנחנו פותחים uh, לכבוד היורו פינת הימורים חדשה נכון? אז זהו סיימנו? כן אני ניצחתי תודה רבה לכולם. אני כמובן. כבוד גדול. <laughs> לא, יאמן. <laughs> לא יאמן. לא יאמן. כן. ובינינו? די בקלות. כן הסוף שם נתתי בראש ללביא. אז אנחנו פותחים פינה חדשה לכבוד היורו שמתחיל ומשם אנחנו נגלוש בהמשך לליגת העל כמובן עד סוף העונה בליגת העל ובין לבין לבין חכה שתביא לו את המשחקים הסופר מעניינים האלה מליגות נידחות שהשנה זה לא יקרה שמי שלא מלא ווינר וקורא את העיתון הזה עם הטבלאות לא מכיר אותם השנה קרה. זה לא יקרה למה יש יורו, אחרי זה יש קופה מהר מאוד מוקדמות וכאלה אלה... אולי אתה חייב איזה שבוע לפחות ללווית המשחקים שבוע שבועיים אני אשתדל חייב יאללה. טוב אנחנו נתחיל נתחיל בישראלי ואז נתחיל לשייט לעבר היורו. מכבי תל אביב הפועל תל אביב סדרת הגמר אימא לביא ואבא לכיף כיף כיף כיף, רגע לפני שהעונה נגמרת. משחק מספר אחת. משחק מספר אחת. מה אמר הבחור מהוואטסאפ. לוי הלך על הפתעה הפועל מנצחת המשחק הראשון. אז בראש שלי אני מרגיש שהוא חושב שהפועל תהיה אלופה וזה מאוד מאוד הגיוני כי הפועל קבוצה נהדרת נכון המוח. Uh, אני הולך עם הביתית והפיבורטית שלי מכבי גם אני כמוך מכבי uh, טוב יאללה יורו הנה יום, זה בא. Uh, יום שבת uh, הונגריה של uh, סובו סלאי, נגד שווייץ של uh, שקירי עדיין שם שקירי uh, מה אמר מה הבחור מהוואטסאפ. הלך על איקס פה סולידי איקס. מה זה סולידי. חבל על הזמן. המוח. הונגריה נבחרת טובה, אבל תמיד הסוס השחור שלי היא שוויץ, בכל הטורנירים אני הולך איתה, וגם פה, שתיים שוויץ. אחת הונגריה. מגוון. ספרד. זה באמת תעלומה. זה באמת תעלומה. תשחק נגד קורטיה? בבית המוות. בית המוות. וואי, וואי, וואי. מודריץ' יהיה? מודריץ' תמיד נמצא שם, לא? נכון, תמיד, לא משנה מה. נו מה תמיד יהיה ותמיד באמצע הוא נמצא גם. רואה את הנבחרת טובה. רואה טוב, את אה, טובה. טוב, לביא פה הלך עם... אבל אני חושב uh... שקצת פחות טובה מהשנים האחרונות. הבחור מהוואטסאפ מה אמר? הלך עם הספרדים. הלך עם הספרדים אחת. אה, המוח. אני אלך פה עם ה-X. X. אני אלך גם עם הספרדים אחת. לא מגוון. ממשיכים. פולין של לבנדובסקי אה, שכנראה תהיה בלעדיו. נכון. לפחות למשחק הזה נכון אז מה יהיה לנו שם? פיונטק ז'ילנסקי כאלה זה, כן בסדר לא לא משהו נגד הולנד של פרימפונג וצ'אבי סימונס. צ'אבי סימונס, כן. אהבת צ'אבי סימונס. כן מאוד. מעניין זה קורה ביום ראשון בשעה ארבע שעה נוחה לכל הדעות. לגמרי כנראה שלא נראה את המשחק הזה. הבחור בוואטסאפ מה אמר? אמר הולנד מנצחת. הולנד מנצחת. המשחק הבא אגב הוא בשבע, המשחק הבא שזה בשבע, חבל שלא החליפו ביניהם כי הוא הרבה פחות מעניין. ממש. אה, אבל פה הוא הלך עם הולנד אה, ואני אלך פה עם הולנד אה, גם. הולנד גם? תגוון? אני אפתיע, אני אגיד אחת פולין. שש, יפה. אם תתפוס ו... את זה אני אתן לך שני כוכבים. עזוב אותי כל הזמן הבטחות של השער, בסוף זה לא קורה. <laughs> אה, ונסיים במשחק אחרון, סלובניה נגד דנמרק, סלובניה עם אובלק בשאר. אה, נכון? עם אובלק. כן. אולי כן. אחד השעורים הכי טובים בעולם. כן. וששקו, החלוץ של לייפציג נכון, נגד אה, דנמרק עם שלל שחקנים נהדרים, שלא נגיד את שמם כרגע. כן, שאתה אה... לא זוכר אותם כרגע. <laughs> <laughs> אני זוכר רק את קיאר, הבלם. אה, קיאר, בלם נהדר. כן. סמייקל עוד שם בשער? לדעתי כן. כן? לא? לא, לא. יודע. הפסיד את אה, האליפות עם אנדרלכט, אבל הוא יבוא ליורו. בסדר. אה, אה, הבחור אה, מהוואטסאפ. לביא הלך פה עם דנמרק. דנמרק. Uh, המוח אני אלך עם הסלובנים אחת. איקס מגוון. האמת שאיקס היה פה קלאסי אבל אמרתי להכם סלובניה. וואו כמה הוא קלאסי. Uh, שני שוערים מדהימים. כן. Uh, שלחו לנו את ההימורים הקלאסיים שלכם הראשון שיעבור את אחד מאיתנו יזכה בארוח המתנת. בורגרים בעשר בני ברק פיסל הבית שלנו גם בפתיחת ההימורים. עוד עונה תיבורים ובורגרים בסר איתנו אז uh, המבורגרים ממשיכים לזרום ממשיכים uh, איפה מתעדכנים ברשתות החברתיות בפייסבוק אינסטגרם באיקס, x לביא עושה עושרי עושה uh, וזה זה בעיקר זה זה מה שמעניין أو, השבוע אפשר... לא עשינו סרטון אז אל תחפשו אותנו בטיק טוק נכון נכון. השבוע. זה... היינו עסוקים עם החג וזה פאנצ'רים באוטו וכאלה מלא גבינות מלא גבינות כאבי בטן כן. איפה שומעים אותנו בספוטיפיי באפל פודקאסט זה הוא לא אומר יותר גוגל פודקאסט הבנו אמרת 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 אמר, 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 אמר. סאונד קלאוד לאנשים מגזימים ויוטיוב לאנשים נחמדים כמוך. אין כמו יוטיוב. <laughs> בעולם. <laughs> <laughs> בעולם. <laughs> זהו מה יש לך משהו להגיד? כן כן בטח שיש לי מה להגיד מה אנחנו מבקשים. מה נבקש? קודם כל אני אבקש שיהיו אה, לנו עוד אה, אירועים כאלה של שחרור חטופים. זה אירוע משמח. הכי חשוב לה, בעולם. הלוואי שיהיו לנו כאלה. הכי חשוב בעולם. שלא נדע אזעקות. אה, ומה אני אגיד לך? שנהיה בריאים ושיהיה לנו, אפשר להגיד למרות כל המצב, חג יורו שמח. באמת חג יורו שמח. נראה את המשחקים ותוך כדי שיבואו בשורות טובות גם. שיבואו בשורות טובות, שיבואו כבר שקט על הצפון, על הדרום, בכלל על כל המדינה שלנו. עוד אינשאללה, uh, את הרגעים השקטים האלה, לחזור לנורמה, לחזור לשגרה, הלוואי הלוואי שכולם יחזרו הביתה. עם ישראל חי. אל אל ישראל. לגמרי. Uh, המוח, היה לי תענוג כמו תמיד, עוד כמו תמיד, עוד איזה באנו, כיף, באנו כזה כיף ב... לי. כן, באנו כזה ישר אחרי החג, וזה, תפרנו את הפרק הזה, מה שנקרא, אבל היה חייב לפני היורו. תגיד עוד פעם תודה רבה למור רכס. תודה שהייתנו. למור, כמובן, תמיד הוא מתייצב כשאנחנו קוראים לו. ותודה ללוי ששלח את ההימורים, באמת תודה רבה לו. באמת תודה שהוא שלח את ה... אנחנו מוכירים על זה תודה. כן, לגמרי, ונוקיר לו תודה גם שיזמין אותנו לחתונה גם עוד כמה חודשים, לא? היי דה ישראל חי, אני בוא? חושב שאני אבוא. אתה כן. לא מתחייב, אתה אומר. לא, לא, אני חושב שאני אגיע. אני אומר, אם אני בארץ, אני בא. הוא כיבד אותי והגיע לאירוע שלי, אני מגיע, נקודה. לאבי מכבד, תבוא, תבוא. נקודה תבוא יהיה דיסקו. טוב. עם ישראל חי, אוהבים, ומה אנחנו? בושים בסיום.